סגן אלוף יונתן יוני נתניהו נפל ברביעי ביולי 1976. היה קצין בצנחנים, מפקד סיירת מטכ"ל ובעל עיטור המופת. יוני נתניהו נהרג במהלך מבצע אנטבה בעת שפיקד על הכוח לשחרר חטופים ישראלים אלפי קילומטרים מארצנו. לאחר מותו הוענק למבצע השם מבצע יונתן. הערב נפלה בחלקי הזכות לראיין את אח של יוני, ראש הממשלה מר בנימין נתניהו. ערב טוב אדוני. ערב טוב גם לך. אחד הדברים שמעטים יודעים הוא שיוני אמנם היה גדול ממך במספר שנים, אך למעשה אתה זה שהבאת אותו ליחידה. כן, זה נכון. הוא כבר היה, הוא שירת לפניי, התגייס ב-1964, הוא היה קצין בצנחנים, והוא השתחרר ממש לפני מלחמת ששת הימים. נלחם במלחמת ששת הימים כאיש מילואים, קצין מילואים. בעצם הסורים ריסקו לו את המרפק בקרב, אחד הקרבות האחרונים ברמת הגולן, והוא היה נכה צה"ל ונסע לארצות הברית ללמוד באוניברסיטת הרווארד, והוא כבר היה נכה, הוא לעולם לא יחזור לצבא. אני התגייסתי זמן קצר אחרי מלחמת ששת הימים והתקבלתי ליחידה, והוא מאוד, זה מאוד סקרן אותו. אחרי שנה הוא חזר מארצות הברית, כי הוא, אף על פי שהוא הצטיין בלימודים באוניברסיטת הרווארד, שהיא נחשבת לאחת ה... אוניברסיטאות הטובות ביותר בעולם, אבל הוא אמר, אני לא יכול להיות פה, לומד פילוסופיה ומתמטיקה, כשהחברים שלי עושים מילואים ביחידות במלחמה נגד הטרור שהרים את ראשו. הוא אמר, אני לפחות אחזור לארץ. בא לארץ, וכל הזמן הוא שאל אותי, מה קורה ביחידה? ספר לי על היחידה. סיפרתי לו מה שיכולתי. והנה יום אחד ביקשו ממני ביחידה ללכת לקורס קצינים. ואני אמרתי שאני, אין לי כוונה להישאר בצבא. אני כבר התקבלתי לאוניברסיטה אחרת בארצות הברית, אוניברסיטת ייל, והם הסכימו לעשות דבר חסר תקדים ולקבל אותי 3 שנים לפני הזמן, כי אמרתי להם שאני הולך לשרת בצה"ל, ולא הלכתי. המפקד שלי, עוזי יאירי, שנהרג אחר כך בשחרור החטופים במלון סבוי, הוא היה טיפוס מאוד אימפולסיבי. והוא קרא לי ואמר לי, שמע, אם אתה לא הולך לקורס קצינים, מה שחייב אותי לחתום עוד שנים, אם אתה לא הולך לקורס קצינים, אני זורק אותך מהיחידה. אני לא ידעתי מה לעשות. לא ידעתי את נפשי, מה שנקרא. הלכתי הביתה. זה היה ביום שישי, הוא אמר לי, אם אתה לא חוזר ביום ראשון ואומר לי שאתה הולך לקורס קצינים, אתה אף מהיחידה ואין גורל גרוע מזה, כן? ובצר לי התייעצתי עם אחי הבכור, נכה המלחמה, סטודנט באוניברסיטה העברית. שאלתי אותו, מה אני צריך לעשות? הוא אמר לי, נורא פשוט, תגיד לו שאני אבוא במקומך. אמרתי לו, אתה מבוגר, הוא היה אז בן 23, רק כדי שתבין, אתה מבוגר. אתה נשוי, וחוץ מזה אתה נכה. הוא אמר לו, אל תדאג, תגיד לעוזי יאירי שאני אבוא במקומך, שיקח את התיק שלי. באתי ביום ראשון, ועוזי יאירי, בדרכו האפיונית, אמר, נו, החלטת? אמרתי לו, אני לא הולך, אבל זה אח שלי. אמרתי לו, תיקח את התיק שלו. הסתכל בתיק, ראה, מצטיין פלוגתי בקורס קצינים, וכו' וכו' וכו'. הוא החליט להעביר אותו, אבל הייתה שאלה, איך מעבירים אותו? הרי הוא נכה. היחידה לקחה את זה כמבצע צבאי, והם החליטו להביא אותו לבדיקות רפואיות בתל השומר, אבל הם חיפשו רופא שהיה עולה חדש, והרופא הזה, שהיה באמת עולה חדש מצרפת, הוא לא ידע את ההבדל בין מפרק למרפק. ליוני היה מרפק מרוסק, אבל הוא הסתכל על המפרק, ברך אחת, בסדר, ברך שנייה, בסדר, הוא אמר, בסדר. וככה יוני נכנס ליחידה ובעצם קיבל פיקוד על הצוות של החיילים שאני הייתי אמור לקבל. כעבור שנה אני הלכתי גם כן. אחד הסיפורים היותר מוכרים עליך ועל יוני, הוא שבמהלך השירות הצבאי הייתה דילמה לא אחת, מי מכם משתתף בפעילות מסוכנת עקב החשש שאחד מכם עלול לא לחזור. כן, זה קרה לנו כמה פעמים.
הייתי אומר, בהתנגשות הדרמטית ביותר היה בחילוץ, מבצע החילוץ של חטופי מטוס סבנה, שמחבלים פלסטינים הביאו לשדה התעופה לוד, כך קראו לו זה אז, והם איימו שהם יפוצצו את המטוס אם לא נשחרר להם מחבלים שהיו כלואים בבתי הכלא שלנו, והיחידה התארגנה מהר מאוד לחלץ את האנשים מהמטוס הזה, ואני הייתי מפקד של צוות שהיה על כנף אחד, ויוני ביקש, התעקש, שהוא ישתתף גם כן. אמרתי לו, על סמך מה? הוא אומר, כי אני הלוחם הכי מנוסה ביחידה, בהרבה מובנים זה נכון, בגלל השירות הצבאי הקודם שלו בצנחנים. אמרתי לו, אבל אלה חיילים שלי. הוא אמר, אבל אז אני אלך במקומך. אמרתי לחיילים שלי, איך תלך במקומך? אני חייב ללכת. וככה רבנו, בסוף באנו למפקד היחידה, זה היה אהוד ברק באותו זמן, והוא הכריע שאני אלך, ואני נפצעתי באותה פעולה. ואני זוכר שירדתי מהמטוס עם קליע מכוחותינו, מירי כוחותינו, שפגע בי בזרוע, ואני רואה את יוני רץ, ועומד מעליי, מסתכל, הוא רואה את הכתם פה, כתם דם פה, חיוך עצום, מתפשט על פניו, הוא אומר לי, אתה רואה, אמרתי לך שאתה לא צריך ללכת. זכור לי עד היום, כן. בספר מכתבי יוני, בלט לעיניי הקטע הבא. המוות זה הדבר היחיד המפריע לי, הוא אינו מפחיד אותי, הוא מסקרן אותי, הוא חידה שניסיתי כמו שניסו אחרים לפותרה ללא הצלחה. איני מפחד מפניו, מפני שאיני מייחס ערך רב לחיים עצמם ללא מטרה. ואם דרוש יהיה שאקריב את חיי להגשמת המטרה שאקבע להם, אעשה זאת בשמחה. למה לדעתך התכוון יוני כשכתב דברים אלה? אני חושב שבגיל הזה, של גיל 17, הוא לא ידע בבירור מהי מטרת חייו, אבל זה הלך והתחבר לו מהר מאוד, שהוא רואה את עצמו, הוא כתב על זה באחד המכתבים האחרונים שלו, שהוא רואה את עצמו כחוליה בשרשרת הדורות של עם ישראל, ושהחובה שלנו בדור הזה הוא להבטיח את קיומנו כעם עצמאי בארצו, וזה לא בא בלי הקרבה. הוא הבין את זה, הוא הבין את זה מצוין. הוא הבין גם שההקרבה תלויה קודם כל בדוגמה של מנהיגים ויחידים. זה הוא הבין מצוין. הוא ידע במובן הזה גם בלי שום רעב, אפילו הייתי אומר, אפילו בצער מסוים, שהוא שונה מרבים, שהוא יכול להסתכל אל סכנת מוות בעיניים פקוחות ולשמור על קור רוח מדהים. והוא לא רווה מזה נחת. הוא הצטער שהוא בין הבודדים השונים, כי הוא חשב שזו תכונה שהיא חשובה בקרב. הוא סיפר לי על זה אחרי מלחמת יום הכיפורים. הוא דיבר איתי בקיצור נמרץ. הוא אף פעם לא התהדר ביכולות שלו כמפקד אמיץ מאוד ושקול מאוד. בעבר סיפרת שהרגע הקשה בחייך היה כשנאלצת לבשר לאורך על נפילתו של יוני. תוכל לשתף אותנו ברגע הזה? אתה יודע, כולם אומרים שהרגע הקשה ביותר זה שאתה מקבל את הדפיקה בדלת ובאים ומבשרים לך שהבן שלך מת, או נהרג, או אח שלך נהרג. במקרה שלי, אחי עידו בישר לי את זה בטלפון, הייתי סטודנט בארצות הברית, ואחר כך נסעתי 7 שעות לאוניברסיטת קורנל במדינת ניו יורק כדי להיות זה שמבשר את זה להוריי. ואני יכול להגיד לך, זה קשה להאמין ש יכול להיות משהו יותר נורא משמוע את הבשורה שאחיך נהרג, אז יש דבר יותר נורא. לבשר אותה. לבשר אותה להורים שלך, שזה
דבר שאפילו כשאני מדבר איתך עכשיו, מזעזע אותי עד עמקי נשמתי. בעקבות נפילתו של יוני, האם זה שינה משהו משמעותי להמשך חייך בתפיסת עולמך? שינה את כל חיי. זה הוציא אותם ממסלול אחד והעביר אותם למסלול שני. מסלול אחר, בכל מובן שהוא בוודאי. יוני נהרג במלחמה נגד הטרור, אבל אף פעם לא חשב שהמלחמה הזאת, המאבק הזה, הוא ביסודו צבאי. הוא חשב שזה מאבק מוסרי, מאבק מדיני, מאבק של השקפת עולם מול הברברים האלה, שהם לא רק רומסים את זכויות אדם, הם מתהדרים בזכויות אדם, תוך כדי זה שהם רומסים אותם עד עפר. ולכן, לאחר שהוא נהרג, אני התחלתי לפעול במישור הזה של המלחמה הפוליטית והמוסרית נגד הטרור. וזה הביא אותי, בסופו של דבר, למפגש עם משה ארנס, שביקש ממני לבוא להיות סגנו בשגרירות בוושינגטון, ומשם התגלגלתי לפה, כן. מכל הרגעים הטובים שלכם כאחים, מהו הרגע אותו תיקח עד יומך האחרון? יש הרבה רגעים, ואין יום שאני לא חושב עליו. אבל יש רגע אחד שנזכרתי בו לפני זמן מה, כשהיינו ילדים, ההורים שלי נסעו לשנה וחצי לניו יורק, גרנו שם במלון. במשך חצי שנה גרנו במלון עם מטבחון וכו'. אני הייתי בן 8, אני חושב יוני היה בן 11, ואחינו הצעיר עידו היה בן 5. וההורים שלי יצאו בערב אחד, ואז לא היו טלפונים ולא היו פלאפונים, לא היה שום קשר. אני הייתי רעב, אני טיפסתי על המדף של פתחתי דלת של ארון מטבח התחתון כדי להגיע לארון מטבח העליון. היו שם מרשמלוז, אני זוכר אותם. ועוד אני מושיט את היד לגעת במרשמלוז, ואני נופל ונחתך על דלת המתכת. דלת המתכת של המטבח, וזה פרץ שסע קשה מאוד בירך שלי, ודם פרץ החוצה, ואני כמובן מאוד נבהלתי, הילד קטן. ואני זוכר שיוני היה בן 11. הוא היה מאוד, קודם כל הוא הרגיע אותי. פרס מגבות על המיטה, השכיב אותי על המיטה, לקח עוד מגבת, עשה לי מין חוסם עורקים כזה, אין לי מושג איך הוא ידע מה זה, אמר לאחי הצעיר שיהיה בחדר השני, תמתין בשקט, ופשוט סידר את כל ה... תפעל את האירוע, בן 11, אבל בקור רוח שקשה, ובתבונה שקשה יותר, וכשההורים שלי חזרו, מאוחר יותר בלילה, הם פשוט נדהמו. איך הוא טיפל בזה בכוחות עצמו? זה זכור לי, ואולי זכור לי עוד אירוע. אני חייב להגיד שהייתי בן 3 בבית שלנו בתלפיות. ויוני היה בן 6. ואני זוכר שהיו לו חברים גדולים. זאת אומרת, בני 9, 10, ילדים גדולים. כן, אתה יודע מה ההפרשים בגילים האלה. ואני זוכר שהם היו סובבים סביבו, הוא היה ילד מאוד שקט, הוא לא היה מוחצן בכלל. וראיתי שהם מאוד מכבדים אותו. וזה הרשים אותי מאוד. אני זוכר את שני הדברים האלה כמקשה אחת. הוא היה דוגמה ומופת. זה לא שהאגדה שלו נולדה אחרי מותו, הוא כבר היה אגדה בחייו ומגיל צעיר מאוד. מרגש מאוד. אדוני ראש הממשלה, בשבוע שעבר התקבלה החלטה שלא לאפשר למשפחות השכולות לפקוד את קברי יקיריהן ביום הזיכרון. כאח שכול, ההחלטה הזאת ודאי קשה. כן, הייתה קשה מאוד. והיא נכפתה עלינו בגלל הקורונה שמשנה את חיינו. ההורים השכולים, המשפחות השכולות, יודעים שיקירינו נפלו כדי לקדש את החיים עבורנו. ואני מעריך שהם לא היו רוצים שאנחנו נסכן חיים,
לא של המשפחות ולא של אחרים, ונעשה כל מה שאפשר כדי למנוע את זה. אז בצל הקורונה אין לנו ברירה, כיוון שיש באמת קהל עצום ורב שהולך בימי הזיכרון לבתי הקברות, ואז אנחנו יכולים לקבל את אירוע פורים על סטרואידים, האירוע שבעצם הגדיל מאוד את התחלואה במדינה וגרם למותם של רבים רבים. אנחנו לא רוצים שזה יקרה, וזו הסיבה שהחלטנו, אבל החלטנו בצער, וכפי שאני אלך ביום אחר, ואני בטוח שרבים אחרים ינהגו כך, אני מבקש, זו בקשה, מהמשפחות לשמור על עצמם, לשמור על עצמם, ולקדש את זכר הנופלים ביום הזה, בשנה הזו, בדרך אחרת. לסיום, יום הזיכרון הוא למעשה גם ערב יום העצמאות של מדינת ישראל. איזה מסר יש לך להעביר למשפחות השכולות ולכלל עם ישראל בימים הטעונים והלא פשוטים האלה? קודם כל של הבנה שבגלל ההקרבה של הבנים והבנות, בנינו ובנותינו, אנחנו חיים פה. ואנחנו חיים פה כאומה עצמאית, כדבר שהוא שונה לחלוטין ממצבו של העם היהודי בכל הדורות. כמעט בכל הדורות אנחנו היינו עם, אם הייתי צריך להגדיר את זה, אנחנו היינו עם ששחטו אותו. פשוט שחטו אותנו. לא היה לנו, היינו כעלי נידף, כסה מובל לטבח. לא יכולנו להגן על עצמנו, לא יכולנו אפילו להתלונן על כך שאין לנו זכות להגן על עצמנו. עד כדי כך נרמסנו. וכשחידשנו את העצמאות כאן, בארץ ישראל, הקמנו את מדינת ישראל, הקמנו את צבא ההגנה לישראל. והדבר המרכזי שצריך להבין, שאין אפשרות להגן על חיינו כאומה בלי הנכונות להקרבה. והנכונות להקרבה, לצערנו, גובה מחיר כבד מנצו. שאני חוויתי אותו על בשרי, כפי שהם המשפחות חוות על בשרם, והחיים משתנים. אבל אנחנו יכולים להתנחם בזה, ביום העצמאות ה-72 שלנו, שהקמנו כאן מדינה מופלאה, שינינו את הגורל היהודי, שאנחנו אחת המדינות המתקדמות בעולם, ושאני חושב שהיחס שלנו לנופלים, הדרך שבה אנחנו נוצרים את זיכרונם, הוא במובן מסוים ייחודי בין האומות. ואני חושב שזה מהווה סוג של נחמה. סוג של נחמה. אני רוצה להגיד לך מילה נוספת לגבי אחים, אחים שכולים. אם הייתי צריך לדרג את מדרג הסבל, וקשה לעשות את זה, כי הסבל הוא נורא, אם מאבדים בעל, אבא, זה דבר נורא. אני חושב שלאבד בן זה מדרג של סבל עליון. אבל לא רחוק מזה. זה הסבל של כל אלה שהזכרתי, כולל האחים. והאחים סובלים פעמיים. כי הם צריכים לשאת את האובדן של האח או האחות, ובאותה מידה הם צריכים גם לשאת את הסבל של ההורים. ואני חושב שחשוב שבשנים האחרונות הכרנו בעובדה שמשפחת השכול כוללת גם אחים ואחיות שכולים. אין לו ספק. אדוני ראש הממשלה, אח של יוני, זכרו לברכה, תודה רבה. תודה לך.